L'chaim, l'chaim, l'chaim brida. בדבר מלכוס, בפפרנגן, של גימל שבט, בשבס פרשס בי, נון בייז, הרבה דיבר על נקודה שלכאורה לא דיבר בכל השנים הקודמות. הגם שזה לא היה חידוש. המצב הזה, היינו. הרב מדבר על הדמיון בין מוישה רבינו לרב הקודם, בנקודה של מוישה רבינו שהוא היה ערל שפסיים. אומר הרב שבאותו נקודה מציעים אצל הרב הקודם, שהיה זמן, כמה שנים, שהרבה היה במצב שלא היה יכול לדבר. לא היה יכול להגיד ממורים וסיכרס וברנגנס. עד כדי כך שהרופא, אומר הרבה, הרבה מספר, שהרופא שאל את השאלה, איך זה יכול להיות שרבה שמציאותו זה מה? להפץ מיונס, להפץ חסידס. איך זה יכול להיות שהקדוש ברוך הוא לקח ממנו את האפשרות הזאת? אומר הרב, מפשטיינשט דמי בישנו סנוגה, הוא מפרט נשקה שי לסוף דמי בישנו סנוגה. אלא מסביר הרב שכמו אצל מוישה רבינו, הקדוש ברוך הוא לא ריפר אותו, אלא מה אמר לו שארון אחיך יהיה נביאךו, שהדיבורים שלך יעברו דרך ארון אחיך. ורב אומר בסוגריים שם, ומי שמצד עצמו יזהך אפדם גילוין דיבור. שמשה רבין מצד עצמו הוא למעלה מהגילוי של דיבור. וכמו אומר, עוד רבי שתו אתם נשמרה בגוון, שעוד הקדוש ברוך הוא לא ריפא אותו, אלא מה? נתן לו שארון אחיך יהיה נביאך. אומר הרב, שאותו דבר אצל הפרידיק הרב, שארון אחיך יהיה נביאך. היינו שאנחנו תלמידים וכו' צריכים אלו להפיץ את השיחות, את המאמרים, את ההוראות של הרב. אולי אפשר גם להגיד, שהרבא אולי גם התכוון על עצמו, שהוא היה אז ארון הכי חיין ביחו. מספרים סיפור, כמה סיפורים כאלה, שהיו חסידים שנכנסו ליחידס אצל הרבא הקודם. אני חושב ששמעתי פעם, אחד על ברל בומגרד, נדמה לי, שנכנס ליחידס אצל הרבא הקודם. והרבא הקודם דיבר אליי, נתן לו ברכות והרעות וכו', אבל לא הבין. היה מצב שפשוט היה קשה מאוד להבין מה שהרבא אומר. וכנראה שהמזכיר, יאיכל סימפסון, לא היה הוא בדרך כלל, היה מבין, והוא היה חוזר על מה שהרבא אמר. אבל לא יודע בדיוק מה היה, אבל בכל אופן, הוא לא הבין מילה מה שהרבא קודם אמר לו ביחידס. מספרים שהוא נכנס לרבא, למשרד לרבא למטה. החדר של הרבא הקודם היה בקומה הראשונה, והרבא, החדר של הרבא למטה. אז הוא נכנס אצל הרבא, ואמר לו, סיפר לו שהיה עכשיו אצל יחידס, ביחידס. אבל לצערו לא הבין, הוא לא יודע מה שהרבא אמר לו, והוא צריך לדעת, יחידס צריך לדעת בדיוק מה שהרבא אומר לו. אז הרבא אמר לו, מילה במילה מה שהרבא קודם אמר לו, ארון אחיך יהיה נביאך. אז השאלה היא פשוטה. במשך כל השנים, הרבא לכאורה לא דיבר על הנקודה הזאת. ועד שנים רבות על י' שבט. ואף פעם לא דיבר על הנקודה הזאת, איך זה שאצל הרבא הקודם היה
חיסרון ברל שפסיים. ורק בדנון בייס, אז הרבי הסביר את זה בעריכות וכו' וכו' וכו'. כפי שכולנו מבינים, חושבים, שזה הרבי מדבר אלינו. שיהיה כזה מצב, אחרי חבזי נודר, אחרי גיבול תמוז, שלא נשמע. לא נשמע פברנגנס, לא נשמע סיכרס, לא נשמע ממורים, לא נשמע תפילות, לא נשמע ברכות, ברוכה והצלוחה. כל הדיבורים של הרב, שבמשך כל כך הרבה שנים שמענו ושמענו ושמענו, כבר לא שומעים. אז זה הרב הכין אותנו לדעת שיהיה אפשרות כזאת. ולצערנו, האפשרות הזאת נהיה. זה כבר קרוב ל-30 שנה שהמצב הוא ככה. אז בוא נחשוב מה הנקודה פה. שמעתי פעם מאיזה פועלי שבעל תפילה ששאל למה בתפילה של ראש השונה לפני מוסף מתחיל הבעל תפילה אחז מתחיל עם הנני העוני ממעש נירש, נפחד, מפחד מפחד להתחיל להיות החזן מה פתאום במוסף? למה לא אומר את זה לפני שחרית? או לפני כל נדרה? לפני נעילה? למה פתאום רק במוסף אין בראש השנה ואין ביום כיפור? ולמה בשאר התפילות אין לו פחד? בתפילה הזה אין לו פחד שהתפילות האלה יתקבלו? אלא הוא אמר, נקודה מעניינת. מוסף. אומרים שחריס. זה מה שהחכמים תקנו. אין בעיה. הוא אומר מה שאומר. אבל כשמתחילים להוסיף משהו, אז זה פחד גדול. הנה נעוני ממעש. אז הם מפחדים. אז בוודאי, אם הנה נעוני בדס, בוודאי שנירש ונפחד וכו'. אבל עם כל זה, אף הברנגה מג מדחזוג הרגישים. אולי. ואם לא הפללתי, לא הפללתי. בשיעור תניה, בחיטס של הימים אלו, וכחוף א', חוף בייס, וכולו, מסביר על תרבה העניין של הדיבור אצל הקדוש ברוך הוא. נקודה אחד, שמוסבר שהדיבור של הקדוש ברוך הוא זה לא כמו הדיבור שלנו. למה? בגלל שכל עניין הדיבור זה בשביל הזולת. בשביל עצמו, הבן אדם לא צריך לדיבור. הבן אדם לא מדבר לעצמו בדרך כלל. אז הדיבור זה שייך רק אם יש זולת. אצל הקדוש ברוך הוא אין דבר חוץ ממנו. אין זולת. אז מה הפירוש דיבור? אז מסביר אלתר רבי שדיבור היינו שזה גילוי. שהקדוש ברוך הוא מגלה מידותיו, כוחותיו, לנו, ואז זה נראה כמו זולת. ואז קוראים את זה דיבור, אבל זה לא עניין של דיבור בגלל שלפני זה ולאחרי זה אני הווה אלוהי שניסי. לפני בריאת העולם ואחרי בריאת העולם, אין שום שינוי אצל הקדוש ברוך הוא. אלא מה, היות שהקדוש ברוך הוא נתן אפשרות שיהיה מציאות של עולם, אז הדיבור הזה זה הגילוי, גילוי הכוח של בריאת העולם ונהיה עולם. היינו, שדיבור פירוש לזולת. הרב לא השתנה. לפני גימול תמוז, לפני חוף זין עודר, ואחרי חוף זין עודר, אותו רב, אותו נוסי הדור, אותו המשיח של הדור, אותו מנהיג הדור, אותו הרב.
אבל אולי השינוי הוא שעד חוב זין נודר היה באופן שלה היה זולס, היה דיבור. אחרי חוב זין נודר ואחרי חוב גימל תמוז אין זולס. כפי שהרבה פעם אמר, במצב כזה נשדוק הגוף בוסיס מקביל. אין גוף שמקביל. היינו שבכלל מצד הרבה אין עניין של זולס. אין דבר שחוץ ממנו. הכל כלול בו לגמרי. בלי שום הגבלות. הנוסי הוא הכל, והכל נמצא בו. וכמו שזה מצד הרבה, זה צריך להיות מאיתנו. בי"ד שבט, כשהרבה התחיל להתוועד, לפני זה, כולם צעקו, רבה מגיעים זכי ברינגנץ, מזה נגרי צטון, אלט ווס דובר, אלט ווס ודובס בטן, אלט ווס דובס היסן. אנחנו מוכנים לכל, מוכנים לקיים הכל מה שתגיד. רק תגיד מה אמר. תקבל את הנשיאות. מכתב איס קשרוס, מה הפירוש? איבר גיגם מנגנץ. צריך היום, צריך להיות את ההסמסרות הזאת בלי הגבלות לגמרי. לא כמו שיש זולז שמתנסר לרבה. אין מציאות בכלל. אין דבר חוץ ממנו. אין מציאות, יש רק הנני. כמו אברהם אבינו, כל פעם כשהקדוש ברוך הוא קורא אותו, הוא רק יש לו מילה אחת, הנני, ואנחנו מו, אין מציאות, יש רק השליחות שנתת לנו, שאנחנו צריכים לקיים, זה הכל מה שיש. אין שום דבר אחר. מה השליחות? פשוט, פשוט ברור. כמו שאמר במיימר הראשון. ישב הקודש ברוך הוא להיס לדיר בדחתוינים, השליחות שלנו זה להתממש את זה. שזה יהיה פועל ממש, הגאולה בפועל ממש. וזה, כשמגיע י' שבט, י' א' שבט, י' א', יום י' א', בחודש י' א', שנס י' א', שנס פי א', צריך להיות את ההסמסרות הזאת, ההסקשרוס הזאת, בלי שום הגבלות. ולהיות מסור לגמרי לשליחות שהרבה נתן לנו, והיא לבשר את העולם, את בשורת הגאולה. ולהסביר לכל העולם איך שכל מה שמתרחש כעת בעולם, כל זה התהליך של הגאולה הסופי. צריכים למצוא את המילים המתאימים לזה. שמעתי לא מזמן סיפור יפה. היה חוסיד באנגליה. קראו לו בובי ווגל. הבלבטי שרית, בעל עסק. הבראי בגיגה בן החוסיד. היה אמור לנסוע, אני חושב, מאנגליה או לשוודיה, לנורווגיה, לעסקים. והוא הגיע לרבי שהוא מתכונן, והוא ביקש ברכה. שיצליח בנסיעה הזאת. קיבל גם, אני חושב, בטלפון, מסר מרב חדקוב, שליחות שצריך למסור למישהו ששמה, למסור לאיזה הודעה, לא יודע את הפרטים. למסור לאיזה שליחות מהרבה. האמת היא, שהסיבה, העסק שהיה צריך לנסוע, מבוטל. אבל להיות שהרבן נתן לו שליחות, אז הוא נעשה בן כל. לא היה למה למצוא. כבר בשביל העסקים כבר לא היה למה למצוא. אבל הוא נעשה, והתכונן למצוא את היהודי הזה, ולמסור לו את, את השליחות שהרבן מסר לו. כשהגיע לשם, היה איזו ועידה גדולה,
מכל מיני ארגונים יהודים מאירופה, והוא מנסה למצוא את היהודי הזה ולא מצליח. עבר יום ועוד יום, הוא לא מצליח למצוא. אז נפל לו רעיון. הרבי נשלח אותו לכאן. בטוח שיש לו איזו שליחות, שהוא צריך לעשות פה משהו, לא בשביל העסק, ואת היהודי הפרטי הזה הוא לא מצליח למצוא. אז הוא הבין פשוט, הרבי נתן, זה היה לפני פורים. אז הוא שלח פתק למנהל, איך אומרים, ליושב ראש של הוועידה, והוא ביקש ממנו שייתן לו להגיד כמה מילים, יש לו שליחות מהרבי. והוא רוצה למצוא שליחות מהרבי לעבידה, שהוא מבקש שייתן לו כמה דקות, בסוף, לא באמצע, לא להפריע, אבל בסוף הוא מוכן לחכות, והוא צריך למסור מסר מהרבי. שלחו לו פתק חזרה, אין בעיה, חכה, נתנו לך לדבר, מסר מהרבי, מובן, נתנים לך למסור. אז הוא עלה, ואמר, אנחנו לפני פורים. הרבי מדבר על החשיבות למבצע פורים. להשפיע על כל מה שאפשר, על כל מה שאפשר יותר, על היהודים שיעשו את המצוות של פורים. משלוח מנות, מתנות לאביונים ומגילה וכו', ודיבר על הנושא הזה. והוסיף. וזה השליחות של הרבי, שמבקש שכולכם יתעסקו בזה. והוא אומר מצד עצמו, הוא מקבל על עצמו, שכל אלו שהשתתפו במבצע הזאת, עם מבצע פורים, לאיפה שהם רק יהיו, שישלחו לו כמה זה עלה להם, והוא ישלם חצי של התקציב. כולם מחו כפיים, כולם לקחו ממנו את הכתובת, והיה הצלחה נוראה בפורים הזאת. כל מיני ארגונים השתתפו במבצע פורים. דרך אגב הוא אמר, שגם של העסק שהיה אמור לנצוא לך תחילה בוטל, אבל מזה יצא לו עוד הרבה עסקים, הרבה יותר ממה שחשב לך תחילה, מה שיהיה לו מהעסק עבור מה הוא היה צריך לנצוא. אחר כך שלח דוח, לא, אני חושב שלא הוא שלח, אני חושב שנחמן סודק שלח דוח לרבי, והרבי היה לה הרבה נחס רוח מזה. מה קרה פה? הנה יהודי שלחור על השליחות שהרבי שלח לו למסור את המסר ליהודי הפרטי, לא מצא, אבל הוא הבין שאי אפשר שהרבי שולח לו לאיזה מקום ושלא ימסור את השליחות של הרבי ולא ימסור את מה שהרבי רוצה שיעשה. אז היה פורים, אז הוא דיבר על פורים. אנחנו לא צריכים לחכות עכשיו שהרבי יגיד לנו עוד פעם, עוד פעם ועוד פעם אותו דבר. הרבי אמר לנו, וזה צריך להיות הדיבורים ששמענו, וזה שאין זולת, אין מציאות אחרת, אלא רק השליחות. ומהי השליחות כמו שאמרתי? השליחות הוא פשוט למצוא את המילים. לטקס עצה ולמצוא את המילים איך להעביר לכל אחד ואחד את הבשורה כולה. וזה אולי, כמו שאמרתי מקודם, זה מה שהרב אומר לנו. בנון בייס, שעכשיו ההתקשרות זה לא כמו זולת. זה א', מציאות אחד. אבל ברדי שיהיה מציאות אחד, דף מבטל זין, מיין א', מיין איך, מיין מציאוס. וכשנבטל את המציאות שלנו, ונקבל את השני, את השני כמו אני בעצמי, את האלף של אבא סיסרול, אז בטוח שבין רגע
אנחנו פשוט נראה את הרבה בגשמיוס, דולמטה, כמו שהרבה אומר, עוד הרבה ואת הרוב כמו דולמטו, ונוצרו יש להם פונגולוס, וביחד, כולנו יחד, נגיע לתוך הגולה, וכולנו יחד נשיר את השיר העשירי, את השיר של יחיה דינינו, מרינו ורבינו, מלך המשיח, לילה מבועד, לחיים, לחיים, לחיים.